لعمل شو لاتورايت بخاين اجو اتروات بريشت متمرانيتا ها خورزن يلبخ وملبخ لشان اتورايا بيتايل من خزوة اتور من ديتا سورتة سيرز جو كاليفورنيا كومتا تويوما خاريشتا چولانيتا ويا بود לישן עד מורבה, לישן עד ימה, או ג'ורבח, איך תשימו לי, או מנדיד בליאפו, איך מלפך לקדן יתחודר וונן אינו. אהילה, אהי אורחית, צ'ימוסח, לישנן, חמח לי מן תלק. והמון ונה הבאותי, בית שומיתון אילה, או בית פלחיתון אולו, חאור חכיתה ליט. אייב תזרל דנה דרסית צ'י מרי זכלון כדאה חורזה צ'י שורך מן דני דרסי שיטה דרסי הסנאי כיעלו פי חתי ינענית לישנה צ'י יוטי פליחן עלו נחדו תונה את למן שילי ומברהדה צ'אבילן خواهد درس خطابوش یا کرتا من داییم به تاویلن خبره و هر بایدانا به تاویلن خواه مدر ممرخ ویتا به تخزیتون لی دانا لخونت پرشخ وقال ده سامه کامایت وراکن من ده اجتاوه متی وقال پاتت تلی شووا و پاتت تلی تمنی اودیو את מקרונה שרויך בי אוב אי אוב אי או יאללה אי ברטה אוב יאללה אי ברטה תורם תתארי שמעשיתון קוריתון אילון אינה ג'ם זמת או יאללה אי ברטה שנלך אוב אי אך תלכה בחזייתון אני תריכו ברירו בורונה מחזוי ענינה אהו צ'ימפלחך לי הום דחרה יאללה דחרה לי בראטה נקבלה מפלחך מנו חוברת אי אהו אי הרבה דונה אני תרי יוסמת גרמר אדונת סממת גרמר פשכך לי ין פלחך אולו צ'יטנך אני תרי חוברי אינה חלב שמהה חלב שמהה ואינה פרונאונס אינה חלב שמהה פרסופאי ואינה פרסונל פרונאונס בלשנת אנגליסטנו יובן סבב הימנו תיה לך מניינת יעלו פחתי אנינה לשנת אנגליזי בקרו אינה בס נטה ודך ביטור ולשנה כעת כסתו יקדים פרומנטה אוב אי או יאללה אי ברטה או יאללה אי ברטה או יאללה צ'יטאל אום או צ'לבה או יאללה צ'יטאל אום או צ'לבה אי ברטה צ'יטאל אום אי קוטו ואיתון ג'ומום רזה בחזייבך אי ממברו ברטה אתלן הרהדה אי קוטו סבב תורון תהנה נקפטן עיינה הרהדה צ'לבה ויאללה הנה תורווה דחרון עיה פיישנה חושבינה חברונת כת נטה ויין עלה אום אום צ'יטאל צ'יטאלה ביידונת כת ברטה אילה עודנתת שולה לך ג'ודה המומרה מומרן זה מן צ'יטאל בתשך לפעול צ'יטאלה אום או צ'לבה אום אי קוטו דרסן קאמית אלה מומבר אתוות את חתתוולן פלחנך ובשבת את דובר עלי מרנעני אינה רוצ'חי תאי וגל דרסת כתחינה קאלי ליטן בידות הארת איבה דרסי שפירי פיישנה
מוקרוב, ישן את שטיבי, אכתון זה מנדה הריזה, חושון כמאי, בדנית, חוברי ין מומרת, לחם היבח כדיוך. איילה מפתת לשובו, ותפת לך די פתח איתה, פתת להתמניה, חזך מריזה נדה את שטיבה, כדיין, מודי מלופילי. לך אתלן חברתה, פשימת ורדיה, ג'ודני ורדי, בליצ'תלה, ג'אבויילה, טוולולו, הרעד אז אתלן חיילה לך פשימת ורדה, או זה השולה ועדולי. בסדר סנילה בוטמני, ורדה וורדיה. ורדה וורדיה. ורדה ו... ורדיה, ג'אבוי, ורדי. זייתון וואו, עטוטת וואו, עד שיפש ארתום תבי סיפטת בוזמיינה. ורדה, ורדיה, ורדה, ורדיה, ג'אבוי, ורדי. בידן חברה, שערוי ווח, סאמה דטריית, דרס חודה שיצ'לה. מדר בוט מודי המזומך, בוט ורדה ורדיה. ורדיה ג'אבויילה ורדי סמוקי. ורדה ג'אבויילה ורדי זרדי. ורדיה ג'אבויילה ורדי סמוקי. ורדה ג'אבויילה ורדי זרדי. תומאס זילן תאול אין צ'י תאול חשולה מודילה צ'ול יומה צ'י אודילה חשולה. יני חשולה לה איך עודת ועדונה ידעיה. כדאוון בחשימה צ'מתך יני ג'אבו ילה ין ג'אבו ילה חשולה להרעדיה בחזייבך בלי ג'נאה, איזה ג'אבויילה, איזה ג'אבויילי. ורדה ורדיה, ורדה ורדיה, ג'אבויי ורדי. לכה ליטלן, מרה ג'אבויי ורדי, הנה ליטלן אהלכה מומרה מחזי, הנה מומרה לכה בגזאי ובך, כעמודי, סבבה ג'אבויי, פייש לה מוצמולת בי, לה, ג'אבויי, لا وردي سموكي هذا زي اه جابويه لي انختي تارق جابويه لالا خامومرا جمرتا ينش ملتا انا ايوت لما تسلام لي من بزياد لا من ملتي توتنتا من داه تورسلا خامودي خامومرا وردي سموكي وردي زردي ודנת שולה ג'ודני מנינה ג'וחם אומרה אילה ורדה, ג'וחם אומרה חינה אילה ורדיה, ורדיה מן ורדה. ודנת שולנה, סבב מודי ודנה ג'אבויינה. מודי ג'אבויינה ורדה סמוקה. אנו בוקרים את עודיתו למנג'אנו חון, אין כסת ג'רמטיקה את מבורי ביטאיינה בתאווי בוש רוחת כליאפה. צ'ולטויה, עדי אלדיין, כסת לך ברשכה, ניחה ניחה בתורך ג'ו, כסת ג'רמטיקאית, כיאל סורי, אני יאלו פחתי, כתלאויה כדי רבה, עד זזנת. אסמה פרקלי,